כן, אתה איתי, כן? אוקיי. היום זה ראש חודש כיסלב. שמעזור כיסלב, כיסלב, זה חודש גדול, חודש של ישועות. שנזכה לכל הישועות. שנזכה להתגבר על היוונים, הרשעים, הגויים הרשעים של הבונים החופשיים. שהם רוצים לסגור את הבתי כנסיות ובתי מדרשות עם כל מיני תירוצים, קורונה, שמורונה. והמתייבנים גם כן, אותו דבר, השם יעזור. אומר רבי אמר חיים, ג' עוד ימוז הכתוב באומרו בראשית ברא אלוקים. הנה איתה בתיקוני זוהר בכמה מקומות, בראשית בראשית. מה זה בראשית? מה צריך להגיד בראשית? שבראת העולם בששת ימים? הרי זה מקרא מלא דיבר הכתוב. בשביל מה צריך לרמז את זה במילה הראשונה? אז גם כי יש עניין כמו שדיברנו לרמז את הכל במילה הראשונה, כי באמת כלול הכל במילה בראשית, כן? וגם הרי, וגם שיט מרמז לעוד דברים, הספירות, וגם כן יש בברא שיט שברא את העולם רק ל-6,000 שנה. ובאמת, מלכות זה דלית לה מגרמה כלום. אז האלף השביעי דלית לה מגרמה, כי זה השם כביכול לא ברא, מה זה לא ברא? זה אנחנו בונים את זה. זה שאנחנו משלימים את עצמנו, אנחנו מכינים את העולם הבא. אנחנו מכינים את האלף השביעי. כן. וגם כן יש בעניין של בראשית, כי בעצם לא, השבת זה כבר לא ממש בריאה. זה גם בריאה, אבל זה לא אותו בריאה ממש כמו כל השבוע. וגם יש עניין, כי כתוב, האור החיים הקדוש אומר, השם ברא את העולם רק לששת ימים. ובכוח השבת יש עוד ששת ימים. יש עוד שבת, זה עוד ששת ימים. בכוח השבת שעם ישראל שומר. בעצם העולם נברא כאילו רק לששת ימים. וזה מסבירים, אומרים במנוחה ושמחה, כי לשישה כל בורים ועומדים. שהשם ברא את זה באמת רק לשישה. אבל בכוח השבת זה נמשך עוד שבוע, ככה ככה. והנה נשית עטוון בתיבת בראשית. באמת במילת בראשית יש באמת שש אותיות. ולעמוד על תוכן העניין, מה הזוהר הקדוש רוצה להגיד עם זה? נראה בהקדם לתת לב, להבין מה חז"ל, למה נברא העולם בבית, בראשית ברא אלוקים. חז"ל שואלים, היה צריך להתחיל באלף, אנוכי השם אלוקיך. האלף זה האות הראשון. אז באמת כתוב שהאלף התלונן, אמר לו השם אל תדאג, מתן תורה נתחיל איתך. אבל שואלים באמת חז"ל למה לא נברא באלף, כי באלף יש בזה גם כן ארור, יש בזה ארור, הבית זה ברכה. אז אומרים, ככה היו אומרים, אתה יודע למה אנחנו ככה? כי התחלת באלף שזה ארור, היית מתחיל בבית, היינו בסדר, היינו מאשימים את הקדוש ברוך הוא. אז אמר השם, בוא אני בורא בבית ברכה, ובוא נראה אותך גבר איך אתה. עכשיו אומר ככה, למה אני בעולם בבית? מה הבית אומרים חז"ל, יש לו שני עוקצין, אחד מלמעלה ואחד מלמטה, מאחוריו? כי כן, יש בבית, אחד זה מלמעלה, אתה מכיר את האחד מלמעלה? אתה כותב את הבית, יש אז הנקודה למעלה. זה, ויש אחד מלמטה כוונה בצד ימין למטה. אתה יורד למטה בצד ימין, יש גם עוקץ כזה, כן? אז למה יש את זה? אומרים לבית, מי ברא לך? שואלים את הבית, מי ברא אותך? כי הרי העולם נברא בבית, אז הבית זה הבריאה, כן? בית זה ב... אז שואלים אותו, מי ברא לך? והוא מראה בעוקצו מלמעלה, הוא מראה, אתה רואה למעלה? הוא ברא אותי. עכשיו, ואומר, זה שלמעלה בראני. שואלים את הבית, ומה שמו, איך הוא נקרא? אז הוא מראה להם בעוקצו של אחריו, ואומר, השם שמו, כי זה כמו יוד, זה עוקץ קטן כמו יוד, השם שמו, שזה שם הוויה, שזה מתחיל ביוד. הוא כבר ערכנו בזה, כך כתוב במדרש, הוא כבר ערכנו בספרנו, סדרו של שבת, שזה גם כן ספר שעוד אנחנו צריכים ללמוד פעם, בביאור מאמר על אז, מה הוא מתכוון? אבל כאן לקצר בנו, פה נדבר בקיצור, להבין מקצת העניין בדרך אחרת. והוא על פי מה שכתב, זה רק הקדוש רזה, סתימו דמחשבה, הסוד זה הפנימיות של המחשבה, ולא ידיע, זה עדיין לא ידוע, כי זה הכל בעלם, עד יתפשט נעירו, זה לוקח זמן, עד שמתפשט האור מיני,
איפה? באתר דעית ברשימין, זה מקום כזה ששם יש שם רשימין, ששם כבר אפשר לראות משהו. מה זה המקום הזה, מה זה האתר הזה? ואטוון כולו מתמה נפקין, שהאותיות, החבית אותיות יוצאים משם. בראש כולה, א' ראשה, הדבר הראשון זה א', וריש כולה זה א', שאומר הא' זה רישה וסופה דחול דארגין. זה גם, נכון, א' זה הרישה, אבל זה גם כן הסופה דחול דארגין. כאילו אפילו באמת זה נגמר בתו, אבל למעשה הא' נקרא רישה וסופה דחול דארגין. זה כמו שאנחנו מדברים תמיד על המלכות, שמגיד מרישית אחרית, שזה גם הרישית וגם האחרית. המלכות זה הסוף, נכון? אבל המלכות זה גם התחלה, למה? כי מה זה השיא של המלכות? קטר מלכות. אז המלכות זה גם התחלה וגם הסוף. אותו דבר השבת שזה מלכות, זה מצד אחד זה סוף שבוע, אבל מצד שני זה תחילת שבוע הבא. כי כל שבוע הבא תלוי בשבת. אותו דבר חודש תשרי, זה מצד אחד, זה תחילת השנה, אבל זה גם כן נקרא תקופת השנה, שזה כמו סוף, מתקנים את הכל, מתקנים את שנה שעברה, ומכינים את השנה הבאה. זה הולך ביחד תמיד. רשימו דיתרשים בי כולה דרגין, זה מין רושם כזה ששם כל המדרגות רשום שם, ולא יקרה אלא אחד, זה נקרא אחד, להחזה, להראות לנו, אף על גב דהית בדיוק נסגין, לא יהיו אלא אחד. זה מה, אפילו שיש הרבה צורות, הרבה בחינות ומדרגות, אבל בעצם בקדושה זה הכל אחד. רשיטה דאלף תמירה, תמירה דרזה דמחשבה אלה. אמצעיתה דאלף, האלף, יש פה הראש של האלף, ויש האמצע של האלף. אומר, הראש של האלף זה ממש עמוק עמוק, תמירה דרזה דמחשבה אלה. מה זה האמצע של האלף? באמצע של האלף, שם מרומז השש ספירות. שי דרגין כלילין. אז זה ככה איך שהאלף בנוי, אז זה בנוי ככה, איך בנוי האלף? איך אתה כותב האלף? אז למעלה יש יוד כזה, כן? ובאמצע יש וו כזה, ובצד השני, שמאלה למטה, יש גם כן יוד כזה. אז היוד הראשון זה החוכמה, שזה תחילת המדרגות. לכן יש באלף ההתחלה. מה זה ההתחלה? ההתחלה זה היוד, שזה חוכמה. אפילו שדיברנו שההתחלה שבהתחלה זה כתר, אבל זה כבר אין בזה השגה. אבל ההתחלה, מה שאפשר להסביר קצת, זה החוכמה. שם יש כבר קצת התגלות. וזה יוד. אז הכל יש באלף. יש היוד שזה ההתחלה, ויש הוו שזה כבר לרדת למטה במידות, השש ספירות. אוקיי. אחרי זה, איפה אנחנו? והוו שבאמצע המורה, היוד שלמעלה, היוד של, אומר פה ככה, אמצעית את האלף, עדה ואברהם יטיב פתח האוהל. זה זוהר, זה עדה ואברהם יטיב פתח האוהל, זה אנחנו לא ניכנס לזה עד כאן. וביור דבריו להבין קצת עניין אות האלף. מה זה האלף הזה שמספרו אחד? מה זה מספרו אחד? זה לא הכוונה שזה בגמטריה אחד. הכוונה שזה אחד, כן. אלף זה אחד, כן. ב' זה 2, א' זה 1. למה א' זה, למה זה מתחיל ב' א' זה 1? ומטעם שצורתו הוא להעיד על האחדות האמיתי של בורנו ברוך הוא ושמו יתברך ויסלם. כי הצורה של ה', איך שנבנה הצורה של ה', כמו שהסברנו, זה בא להעיד שיש אחד יחיד מיוחד. ולכן באמת שרוצים לכתוב מספר 1, בלשון הקודש, כותבים את זה באותיות, אות אחד זה מספר אחד. כי היוד שלמעלה מורה על מחשבה עילה, היוד שלמעלה זה חוכמה, זה מחשבה עילה, והוו שבאמצע מורה על שיט דרגין, ויוד שאחריה, מה עם היוד שאחריה? זה מורה על מידת מלכות. זה קצת מעניין, כי בדרך כלל מידת מלכות זה הקייטיטה, נכון? בשם הווי, בדרך כלל, בדרך כלל בשם הוויה, כן? י' זה חוכמה, זה ידוע. ה-A הראשון זה בינה. הו"ב זה באמת ו"ב, זה באמת שש, שזה שש המידות. וה-A השני, שזה קייטיטה, זה בדרך כלל מלכות. אבל בדרך כלל מלכות זה לא יוד. אני לא יודע למה הוא קורא לזה פה יוד, כי בדרך כלל מלכות זה לא יוד, זה הקייטיטה. ה-A, ב-A יש גם כבינה, שזה הקהילה, ויש בזה גם כמלכות, שזה הקייטיטה.
אז אני לא יודע איך הוא הגיע לזה פה, שהיוד זה מורה לבחינת מלכות. אז כנראה שלפעמים אפשר לרמז ביוד גם כן מלכות. למה? כי כמו יוד זה קטן, אז זה כמו דוד הקטן, שמואל הקטן, ומלכות זה באמת, באמת לא בולט, בלט למגרם הכלום, כן? אני מסביר תמיד מה זה דלית למגרם הכלום. אז אני מסביר ככה. למשל, אדם חושב, יש כזה מעלה של חסד. אדם טוב, איש חסד. יש מעלה של גבורה וכו'. ויש כזה מעלה של מלכות. אדם שאין לו כלום, הוא לא מוכר כלום, אבל יש לו כישרון של הנהגה. על זה אנחנו אומרים, לא, אין כזה כישרון. אולי בסתרה אחרי יש דבר כזה. באמת, בקדושה אין דבר כזה. מי שמשלים את עצמו בשש עמידות, מאן דנתיר ברית זוכה למלכות, הוא מקבל את הנהגה. זה לא קשור לכישרונות. מי שעובד על עצמו ומשלים את עצמו, השם נותן למלכות. למה מאן דנתיר ברית? קודם כל צריך את הכל. אבל אם הוא לא שומר בקדושה וטהרה, אז כל המעלות זה לא שווה כלום. מאן דנתיר ברית, היסוד, זה נקרא מאסף לכל המחנות, מאסף לכל המידות, ואז יש ערך לכל המצוות והמעלות שיש לו, ואז הוא מקבל את ההנהגה. בכל מקרה, אומר פה ככה, יש גם כן, יש בספר, ספר של, יש כאלה שלא למדו, זה שמרו שזה של השבתא צבי, אבל זה לא, זה ספר, לא, ספר הידוע, ספר, שכחתי איך קוראים לו הספר, זה ספר ידוע, שם הוא אומר משהו בעריכות על העניין הזה, שאני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו, אוקיי. עכשיו ככה, זה פתח האוהל. מה זה, למה פתח האוהל? למה מלכות נקרא פתח האוהל? כי זה בהתחלה למטה, שאתה מתחיל לעלות למדרגות, מלמטה למעלה, איפה אתה מתחיל? במלכות. מלכות, יש בזה שאתה הולך מלמעלה למטה, אז הכוונה, השלמת כבר השלמת את כל המידות, אז הגעת למלכות, הכוונה, קיבלת הנהגה. שומעים לך. מי שיש בו יראת שמיים, דבריו נשמעים. אבל כשאתה הולך הפוך מתת הלילה, אתה מתחיל עם מלכות, אז מה הכוונה אתה מתחיל עם מלכות? מלכות זה אמונה, מתחיל עם אמונה. מלכות זה גם כן קבלת עול מלכות שמיים, שמע ישראל. זה ההתחלה, זה נקרא פתח האוהל. הוא מרמז בזה לומר, אני ראשון, כתוב, אני אחרון, ומבלעדיי אין אלוקים. אז מה הכוונה? שהיוד הזה, גם כן, היוד הזה זה גם כן ההתחלה שזה חוכמה, וגם כן, הסוף גם כן, שגם מידת המלכות גם כן יוד. ואיך שאנחנו אומרים, אז יש בזה באמת גם באלף הזה. אז באלף מרומז גם היוד של חוכמה, וגם היוד של המלכות, וגם באמת האבב גם כן. ולאחדות האמיתי הזה, רמזה התורה במילת בראשית ברא אלוקים. כי בראשית הוא שיט עטוון. רומז אל אבב שבאמצע האלף בחינת שיט רגין. זה שבראשית בראשית, וזה באמת שש אותיות, זה מרמז על הוו שבאמצע האלף, שזה שיט דרגין, השש מדרגות. ברא אלוקים רומז אל היוד שחורי האלף. מידת מלכות, שהוא בחינת אלוקים. אז הכוונה אלוקים, מלכות זה אלוקים, כי כידוע שאני השם אלוקיכם זה מלכות, זה מלכיות. למה אלוקים זה לא רק הבריאה, זה גם הנהגה, זה מידת המלכות. והנה חסר עוד רמז אל היוד העליונה של האלף. מה עם היוד העליונה של האלף? וכאן השלימה הבית של בראשית בקוצה של למעלה שהוא בחינת יוד לרמז אל היוד העליונה שבאלף. אז הם, על החוכמה, ולהורות על אחדות השלם בחינת אני ראשון ואני אחרון. והנה ידוע שאלף כזה אלף שהוא יוד וב יוד, כן? אז מה יש באלף? יש בזה שני יודים ויש בזה וב, כן? אז יוד וב יוד. על מה זה מורה? מורה על שם הוויה. למה? כי יוד וב יוד, בגמטריה 26 שם הוויה. אז זה כאילו באלף יש בזה שם הוויה, כי יש בזה יוד וב יוד, יוד וב יוד בגמטריה שם הוויה, כי מספרו כמספר שם הוויה ברוך הוא. וזה ששואלים לבית, מי ברכה? כלומר, אילו השיט דרגין המרומז בשיט עדווין שבך? הרי באלף שואלים את הבית, אבל מה הקשר בבית? יש ה... כי בבית הוא אמר... הוא מראה, נכון, הוא מראה. אז שואלים אותו, אלה שדרגנו, והוא מראה בו אוקצו מלמעלה, ואומר זה שלמעלה ברני.
רומז, מה הכוונה זה שלמעלה ברני? רומז אל היוד שלמעלה, תמירות הרז נחשב אלה, שיש השורש של המידות, זה החוכמה. זה הכוונה שלמעלה, שלמעלה הכוונה חוכמה, חוכמה זה למעלה, השורש של המידות זה למעלה. אומר בראשי, בבית יש רמז של המידות. מה השורש של המידות? השורש של המידות זה החוכמה. ואומרים לו מה שמו, כלומר, איך המרומז שם שיורה על אחדות הלז, איפה זה השם הזה שמורה על האחדות הלז, והיא מראה בקוצה של אחרי, ואומר השם שמו, כלומר שמראה לאות א' שאחוריה, אומר, זה מראה על א' שזה מאחורי הבית יש א', אז הוא מראה לאות א' שאחוריה, ששם יש שהוא המורה על האחדות האמיתי, כי בסוד הכתוב אני רשום בניחון, מאיפה אנחנו רואים שהאחדות? אחדות השם רואים באות שלפניי, באות א', שם אנחנו רואים את האחד יחיד ומיוחד, שהכל זה אחדות, הכל זה אחדות. או מספרו כשם השם, וזה באמת בגמטריה שם הוויה, יוד וויוד, שם הוויה ברוך הוא, וזה השם שמו. וכיוון שבשלוש תיבות הללו בראשית ברא אלוקים נשלמה אות א', כמו שדיברנו, האות א' נשלם במילים בראשית ברא אלוקים, כי האלף, באלף יש השני יהודים, יש החוכמה, יש המלכות, יש השש מידות, וזה הכל נכתב ביותר, בפרטיות יותר, אז איך שבר ממחי מרמז, זה מבואר במילים האלה, בראשית ברא אלוקים. אז בשביל זה רמזה תורה, רמזה תורתנו הקדושה בסופי תיבות אמת, יש פה בראשית ברא אלוקים סופי תיבות אמת. למה זה סופי תיבות אמת? כי גם תיבת אמת מורה על אחדות אמיתי, שיש אחד יחיד מיוחד. אז למה? כי הוא ראש תוך סוף מנהל בית כידוע. כמו שאנחנו יודעים שאמת יש האות הראשון והאות אחרון והאות אמצעי. להגיד שהכל זה, הכל זה הקדוש ברוך הוא. הכל זה הקדוש ברוך הוא. כידוע לאות אני ראשון ואני אחרון. גם אם אתה מדבר בסוף מידת המלכות שלא תחשוב שאתה התרחקת. הכל זה הקדוש ברוך הוא. עם עסק שמיים שמעת והציע שולנקע. ולכן התניה מסביר את זה בריחות. שכל יהודי זה בעצם אותו דבר, למה? גם אם נשמתך השתלשלה מסוף המדרגות, ממלכות שבעשייה ועוד יותר פחות מזה, אז זה לא כתוב, זה הכל בסדר השתלשלות, אבל בשורש זה הכל אחדות, זה הכל אחד, אז לכן כל יהודים אותו דבר חלק אלוקם ממעל. כן. אמת, אמת אומרים חז"ל, שלמה, אמת זה, א' זה האות הראשון, ת' זה האות אחרון, ומם זה האות אמצעי. לא, בראשית ברא אלוקים, סופי תיבות אמת. סופי תיבות אמת. כן, זה אומר הבלטורים, סופי תיבות אמת. והנה, כל התורה, גם כל התורה כולה בכללה, רמזה לאחדות הגמור. כי מתחלת בקוצו של בית. הבראשית יש לה קוץ, כן? בקוצו של בית שלמעלה, הרומזת ליוד הראשונה של א', תמירות, הרזת מחשב אלה. הקוץ של הבראשית, הקוץ של הבראשית, זה בעצם היוד הראשונה של האלף, שזה סוד החוכמה, כן? בתורה בתייג מצוותיה רומזין, אל השיד רגין הנמשכים מיוד ג' מכילין דרחמין. התייג מצוות, זה הכל, מאיפה זה בא? מהשיד רגין. כמו שדיברנו את זה בעריכות, ונסביר את זה בזמנות אחרת, שהשורש של המצוות זה בא מהמידות. יש באופן כללי מצוות עשה זה בא מחסד, מצוות לא תעשה זה מגבורה, וזה באופן כללי יותר. אבל מה, באופן כללי השורש של המצוות זה בא מהשש מידות. מאיפה באים השש מידות? מ-13 מכילין דרחמין, מ-13 מידות של רחמין. הנמשכים מי"ג מכילין דרחמין. כי באמת, התורה שבכתב זה תפארת. הכל קשור לשש מידות, התורה שבכתב זה תפארת. הנבואה זה נצח ועוד, התורה שבעל פה זה מלכות. ובתפארת עצמה, שזה תורה שבכתב, יש בזה 13, תפארת זה רחמים, נכון? אז ברחמים יש 13 מידות של רחמים, זה 13 מידות שהתורה נדרשת בהן. אז תרי"ג מצוותיה באופן כללי רומז לשטע, זה רומז לשש המידות, אשר השש מידות באים מ-13 מכילין דרחמין, כי זה מתחיל ככה חסד גבורה תפארת עד שזה נמשך למטה. ושיטא דרגין ידוע שכל אחד כלול ממאה הרי תרי"ג. עכשיו, ידוע אומר,
הרי זה הולך 10 כפול 10, כי בכל דבר יש, בקדושה זה לא חסד לבד וגבורה לבד, בחסד יש חסד שבחסד, גבורה שבחסד, בכל, כן? אז שיש 10 ספירות, אז 10 כפול 10 זה 100. עכשיו הוא אומר שאתה תעשה 100 בכל מידה, עכשיו אפשר לעשות את זה עוד יותר, בכל מידה מה 6 מידות אתה עושה 100. אז כמה זה? אז זה 600, זה 600. אז למה אומר תרי"ג? אומר, בשיטת הדרגין ידוע שכל אחד כלול ממאה, הרי תרי"ג. אז איך הגעת ל-613? זה לא הבנתי. 6 כפול 100 זה 600, אבל איך הוא הגיע לתרי"ג? אני לא הבנתי. זה לא הבנתי, אוקיי. וסיום התורה בלמד של עיני כל ישראל, וזה הלמד של עיני כל ישראל, זה סיום התורה. ונמצא סוף התורה ברגל התחתון של הלמד. עכשיו ניקח סוף התורה, הלמד, כן? הרגל התחתון של הלמד. מה זה מורה? על עולם התחתון. כי ידוע אשר הלמד היא בחינת סולם מוצב ארצה וראש שמגיע שמיימה. ככה הלמד. הלמד זה עומד ככה למטה, אבל הוא מגיע עד למעלה, כן? ורומז גם כן לשלוש בחינות הללו, כמו אמת, ראש תוך סוף. בסוד אחדות אני ראשון ואני אחרון, הכל לדעת שאותו הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, עם תחילת המידות, סוף המידות, זה לא משנה מאיפה נשמתך השתלשלה, אבל כולם באים מאותו שורש. והוא סוד מה שאמרו חז"ל במגדל הפורח באוויר שכתבו המקובלים, שהוא סוד הלמד. למה זה סוד הלמד? כי למד זה בערך באותו סגנון של האלף, שזה כי היא מדמת עצמה לאלף שהיה בסוד אוויר קודם שנראה אור כידוע. קודם שהיה אור, אז היה אוויר. אחרי זה הורידו את כל המוסיף גורע. אחרי זה הורידו את היוד ונהיה מזה אור. אז הלמד גם כן מדמה, וזה סוד האלף, שזה גם בהתחלה, מה שהיה בהתחלה, מה שיהיה בסוף, מה שיהיה באמצע, שבשביל הקדוש ברוך הוא זה הכל אותו דבר, היה או ויהיה, אז זה מרמז האלף. הלמד זה גם כן אותו רעיון, שסולם מוצב ארצה וראש מגיע שמיימה, שלמעלה, למטה, בהתחלה, בסוף, והכל זה אותו דבר. על כן הוא אומר, התחלת התורה והתורה בכללה וסופה מורים על האחדות. גם ההתחלה שזה האלף וגם הלמד שזה הסוף וגם התורה באופן כללי, הכל מורה על האחדות. האחדות הכוונה שהכל זה הקדוש ברוך, הכל זה אותו הקדוש ברוך. אין פה, הכל המרומז באלף לאורות על אני ראשון ואני אחרון, שאין דברים נפרדים, הכל זה לוקות, הכל זה אותו הקדוש ברוך. באיזה מצב שאתה נמצא, שאתה חושב עם השם, יש לך מוכין או אין לך מוכין, הכל זה הקדוש ברוך. גם בתיבת בראשית לבד מרומז על ייחוד הלז בשלוש בחינות הללו. למה? כי היוד שבקוצי, היוד שבקוצי בית מלמעלה, ושיט התווין, התווין בתיבת בראשית, הם יוד וב של האלף כאמור. ורגל אחרון היוצא מן התו רומז למידת המלכות סופה תחול דגין. כי גם התו עצמה רומזת למידת המלכות כידוע. למה? כי התו זה בסוף. אך הרגל של התו מורה יותר, הרגל של התו זה עוד יותר מראה על זה, להשלים אחדות הקל. למה? כי בעת שמידת המלכות נקראת על שם אות הדלת, כידוע שדלת גם כן מרמז על מלכות. למה? כי דלת זה מתי שדלה, מתי שזה בגלות, מתי שזה שכינתה בגלותה, זה נקרא דלת, מלשון דל. אבל בעצם הדלת זה מרמז גם כן לאות אחרון של שם הוויה, שזה באמת מידת המלכות. אז דלת בכל מקרה מרמז על עניין המלכות, אבל זה יותר מרמז על עניין המלכות מתי שזה בגלות. אז יחד לשלום בבחינת, הנייה. מלכות, מתי שהמלכות שכינתה בגלותה, אז קוראים לזה דלת. אז יחד לשלום בדלה דלת לה מגמה כלום. ואז נכנס בדלת, מה עושים? לוקחים את הדלת ושמים שם רגל התו, עושים מהדלת הזה תו של מילוי הדלת, ומה נהיה מזה? ונעשה מן הדלת A, נהיה מזה A, שזה באמת, זה באמת מלכות, קייט איתה, בסוד A לכם זרע, ואז ונתקן בבחינת שדה הראוי לזריעה, ונשאר מהתו. אז עכשיו מה עם התו? אז אנחנו עושים את זה, ונשאר מעטה חטא, אבל עדיין, זה עדיין,
אז נהיה, רגע אחד, היה פה דלת, ושמנו פה האות של ה... האות של ה... האות של ה... האות של התו, וככה נהיה, תו, ככה נהיה תו. עכשיו מה אומר? אם הדלת נס, אם הדלת, רגע, אם הדלת, נס, עכשיו, אז מהדלת נהיה A, כן, רגע, ואז נכנס דלת רגע, נס מדלת A, וזאת נוזר. תקיים, רגע, ונשאר מהתו חטא, מה הכוונה ונשאר מהתו חטא? עם התו, ומהדלת נס A, זה נצריך, להתבונן פעם אחר, אני אתבונן על זה, אני אתבונן בזה אחרי זה, מה הוא מתכוון? כן, כן, אז אנחנו, אחרי זה. אוקיי, ו-A וח', כמה A וח' עולים בגמטריה? מספר י' ג' שהוא אחד. אשר כן, תיבת בראשית לחוד, מורה בשלוש בחינות האלף הללו. והוא האחדות האמיתי הנראה שמניח האחרון. ובזה נביא ממה חזל על פסוק, ויום הרשם אליו, עבור בתוך העיר, בתוך ירושלים, ויתווה את התו על מצחות אנשים. למה דווקא תו? כתוב שם על מצחות אנשים, ששם היה גזירה לאנשים. אז ויתווה את התו, אז למה בגזירה, מה זה קשור לתו? ומה יש לתו? אמריו, תו יכול להיות הכל. תו יכול להיות תחיה, תו יכול להיות תמות. כי תו זה עוד שימוש כזה, מהעוד שימוש אתה יכול לעשות הכל, אתה יכול לעשות תחיה ואתה יכול לעשות תמות. אז לכן, אתה יתווה את התו, אתה תשים תו, האדם כבר יעשה עם זה מה שהוא רוצה. יהיה לו שכל, אז זה יהיה תחיה. לא יהיה לו שכל, זה יהיה תמות. ולאחורה יתמה. ואיך ידווד על הרואה איזה תו של תחייה ואיזה תו של תמות? איך האדם ידע אם זה תו של תחייה או זה תו של תמות? אכן לדברנו יבואר, כי ידוע שמחמת שהתו הוא סוף הדחול דארגין, רמז על מידת המלכות, וכך נאמר רגליה יודות מוות, כי זה בסוף. בסוף יש כבר, יש כבר אחיזת החיצונים, מכיוון במלכות יש אחיזת החיצונים. בתו שזה הסוף יש אחיזת החיצונים, זה בעולם הזה פה. וכך נאמר רגליה יודות מוות, כי... מלכותו והכל משלה, וצריכה ליד לתוך הקליפות, להחיותם עד את קץ. הרי בדברים אחרים, הם לא מתחברים. גם אנחנו לא מתחברים. מה אפשר לזכות? גם הצדיקים שראו את השם בעולם הזה, מה ראו? מלכותך ראו בניך, מידת המלכות. גם משה רבנו, הצדיקים הכי גדולים שזכו לראות את השכינה, מה זה שכינה? שכינה זה מלכות. זה הדרגה הכי גבוהה שאפשר להשיג בעולם הזה, מלכות. וככה אנחנו אומרים, מלכות חראו בניך, גם בקריאת ים סוף שאנחנו השגנו, מה השגנו? מלכות. וגם אנחנו מבקשים, אפילו לעתיד מה אנחנו מבקשים, ואיננו תראה למלכותיך. אז, כי המלכות זה השיא, ושם יש השם משמור, אחיזת החיצונים, כי השם צריך לתת, הם יונקים רק משם, והשם צריך לתת להם כוח, השם צריך, זה השכינתה בגלותה, שהשם צריך לתת כוח, המלכות צריך לרדת שם, לתת להם גם כן חיות בינתיים. זה השכינתה בגלותה. וסוד ואתה מחיה את כולם, השם צריך לתת לכולם. וההשפעתה היא בדרך מעלות אחרונית. איך נותנים למשפעה? בדרך אחוריים. וסוד הוא כבודי לאחר, לא אתן, עושים את זה בדרך אחוריים. וזה רמז רגל שחורי התו, הרגל שחורי התו שיש שם למטה, שם השמאלה, להיות בזה שהולך שמאלה, התו מידת המלכות יורד שמאלה, לתת להם שם גם כחיות. הקדוש ברוך הוא צריך לרדת לבונים החופשיים ולכל המלכים בינתיים, עם אח שמם, בינתיים הוא צריך מצד מלך אוהב צדקה ומשפט, כי הוא מבין רזי עולם, בינתיים צריך לתת להם גם כן כוח. וגם אנחנו עושים שעיר לזזל בינתיים, במים אחרונים וכל הדברים האלה. להיות בזה רגליה יורדות מוות אל תוך הקליפות שנקראים מתים. אבל שלא תחשוב שאנחנו נותנים להם, אנחנו נותנים להם לבינתיים, אבל בעצם אנחנו מחסלים אותם. גם עם המצוות שנותנים להם, שעיר לזזל ומים אחרונים, אבל בסופו של דבר זה החיסול שלהם. זה כמו שאנחנו רואים, מים אחרונים כתוב שזה לסתרה אחר, בסוד שעיר לזזל. לא... כן, זה בפשט, אבל בסוד כתוב, יש אפילו משפט שאומרים, אנחנו לא אומרים את זה, שזה לסיטרא חורינא, ולכן כתוב, המים האחרונים לא יעשו לזה נטלה יפה, ויעשו מים ממש המינימום. בסוד יוקח נע מעט מים, ממש המינימום, לא הרבה מים. מים הראשונים הרבה מים, מים האחרונים ממש קצת. אז שאנחנו עושים, כמו שאנחנו בפרים,
והפרים שהקרבנו בסוכות זה כאילו לתת להם חיות בינתיים, עשינו את זה בשביל אומות העולם, אבל מצד שני מביא רש"י מחז"ל שזה מה שמחסל אותם, לכן פוחד והולך שבסופו של דבר זה מחסל אותם. ואולם לפעמים נעשה כאשר כתבנו למעלה, אומר ככה, להיות בזה רמז שאחרי התו להיות בזה, ואולם לפעמים נעשה כאשר כתבנו למעלה, שהתו של מילוי הדלת, הכוונה, הדלת, איך אתה כותב דלת? אתה כותב דלת, אם אתה, כשאתה כותב את הדלת במילואו, אתה כותב את זה, איך אתה כותב את זה בסוף? דלת, למה תו? אז התו, זה מה שהוא התכוון למעלה גם, כי לא הבנתי. התו של מילוי הדלת, מהפך את, איך אתה ממתיק את הדלת? כי עם המילוי, התו של מילוי הדלת, אז מהפך את רגלה לצד הדלת, להכניס בה הרגל, לעשותה A. זה הריחות שאנחנו צריכים להתרכז בזה. בכל מקרה, ואז נעשה התו בהיפוך שמפך את רגלה לצד ימין אל הדלת, שקודם לה, ונקראת אז תו תחיה של תחיה שמחיית הדל. וזה סוד הצדקת הציל ממוות בדבר הצדקה שמחיית הדל, על ידי הצדקה שאתה מחיית הדל, אז אתה עושה מהתו תחיה, לכן על ידי הצדקת הציל ממוות, נעשה התו, אז מהתו שיכול להיות תמות, נהיה מזה תחיה, שלא יהיה חס ושלום רגלי היודות מוות. וכשהתו כסדר, אז היא חס ושלום תו תמות. כשהתו הוא הולך לפי הסדר, אז יכול להיות חס ושלום תו תמות. כי זה בסוף, שזה סוד כי רגלי היודות מוות בדרך אחרונית. וזה היה למצחות אנשים, כי תו כסדר, אם אתה הולך התו לפי הסדר שזה בסוף, זה מורה באמת חס ושלום אל תמות. אבל אנחנו מהפכים את זה, כשהוא בהיפוך, מורה אל תחיה, שאתה מהפך את זה, מורה אל תחיה כי אתה חי את הדל, והיא נשארת חטא, וזה חי יקרה לה. אנחנו צריכים להיכנס, אנחנו צריכים עוד להתמקד איך זה עובד פה בדיוק, אבל העיקר בינתיים נוצאים את זה, את המוסר הסקל, מה שקשור אלינו, שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל דרגין, גם שאדם נמצא במצב עם מוכין, בלי מוכין, תמיד יש הקדוש ברוך הוא, ושאדם עושה צדקה, הוא מציל את עצמו ממוות, ושידע באופן כללי כי כל התורה בתורה יש עמידות וכל המדרגות יש בתורה ושאדם מתחבר לתורה שם הוא זוכה לכל השפע ולכל ההשפעות בעולם הזה ובעולם הבא. השם יעזור שנזכה לכל הישועות. אז אנחנו נהיה בקשר, תודה רבה לך וחודש טוב כל הישועות, כל זה.